מרשמלטותי. נכון, שלי, לא יכולה ללכת לשם. הם חלק מהתפאורה בתל אביב. כן. טוב, יופי. אני עשיתי כאן מהמם. אתה גם נצלית עליי? כזה באינסטוש? כן. אוקיי. שלום. טוב. דן. טוב. אז אנחנו גם נתחיל את הלייב בשנייה. אוקיי, מהמם. אנחנו נפלטות גם בדיונים. טוב. אנחנו מתחילות לייב. את יודעת איך אני עושה את המיוט לכל השאר אם יצטרפו? זה בזום. כן. טוב, אני אשים פשוט על השתיק. יופי. טוב, ווש. טוב. אז בואי, יאי. אוי, זה כל מה שבדיוק אנחנו רואות. אז היי, ושלום לכולן. יש לנו פה כמה ערוצים במקביל שאנחנו מדברות איתן, אז אנחנו נתחיל רגע לברך את הקהילה, שזו מצלמה הזאת. היום אנחנו בלייב, בסדרת לייבים שלנו, באחות את קהלים, באמת, תזכו להכיר. ואת רוצה להציג אצלך במצלמה שם? כן, אז היום אנחנו בעצם הולכות לדבר על לצמוח מאתגרים בזמן מלחמה, בעצם נספר גם את הסיפור שלי, מה שלי לעשירי, וגם כזה אני מקווה שתתן לכם ערב, השראה. כן, ואנחנו גם נכיר פה את הנפש הפועלת, אני אגיד באופן אישי שאותי ממש מה נמצא היום. אז אנחנו נתחיל לספר שעכשיו יושבות באשקלון, בדירה שקרין מתגוררת בה כרגע, אבל את לא מפה. לא, אני במקור מנתיב העשרה, זה מושב בעוטף. ובעצם, כן, בחצי שנה עברנו הרבה מקומות, ועכשיו אנחנו כאן בדירה של המדינה. בינתיים, בתקופה הקרובה, עד שנראה מה עושים משם. כן, ועד שזה הוא ממש לא פה. לא, הרבה חוסר ודאות. כן, אז אנחנו בעצם הולכות לדבר על, בין היתר על התקופה הזאת, שאני חושבת שפוגשת גם את כולנו, גם לא בהכרח מי שמעוטף, או בהכרח הייתה באותו יום מעוטף, אבל כל מי שהייתה פה, וגם מי שלא הייתה פה אפילו, חוותה משהו. ואני חושבת שאחד המשברים הכי גדולים זה משברי האמון והחוסר ודאות של מה שהולך לקרות. אבל לפני שנצלול לזה, אולי גם את ספרת מלכת. כל מי ש... שעדיין לא. עדיין. אז אני קרין, אני בת 29, אני באמת במקור מנתיב העשרה, ועכשיו מאשקלון. אני מתעסקת בשנים האחרונות בהתפתחות, בתודעה, הרבה עניין של רוח ועומק ואמונה. ובאמת בחודשים האחרונים מאז המלחמה, אני באמת, אנחנו גם עוד ניגע בזה בהמשך, אבל באמת מתוך מקום של לעזור לנשים לצמוח מתוך אתגרים, לחזק את האמונה שלהם בעצמם בחיים, לראות כל אתגר כהזדמנות לצמוח. וכן, להרגיש טוב עם עצמנו, לתת לעצמנו את התחושה שיש לי את היכולת להתמודד עם האתגרים שמגיעים לחיים שלי. זו תחושה שמלווה אותך באופן כללי בחיים? כן, בטח, סיפור חיי. רק לשמוע אתכם. וואו, טוב, כזה ממש כזה. כשהייתי יותר צעירה, בערך עד גיל 19, הייתי בן אדם מאוד מודחק. כזה מאוד שמח, הפי, הכל כיף, כזה נכנס, יוצא, מה זה לבכות? אין לבכות, כאילו. הכל מאוד מאוד שמח, מאוד מאוד טוב, אין רגשות, כאילו. אם אין רגשות, זה היה כזה לכמה שעות, לכי, תציע עצמך. כאילו כזה.
ואז באמת לפני עשור חוויתי איזושהי טלטלת אמון מאוד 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 קשה, שאגב היא הזכירה לי מבחינת ההתמודדות, מה שאני חוויתי אחרי המלחמה, משבר אמון. קיבלתי כאפה מאוד מאוד חזקה, שפשוט לא האמנתי בכלום יותר. כאילו כל מה שראיתי זה שחור, שניתי את החיים. אם הייתי כל כך צריכה והכל כזה, יואו, הכל מדהים, פתאום שחור, הכל. לא הבנתי למה אני חיה, לא הבנתי למה אני כאן, מה זה הדבר הזה. וזה היה התקופה הכי קשה בחיים שלי בפער. זה היה בן 19. כן. ממש לא האמנתי יותר בכלום, פשוט לא ראיתי שום דבר טוב שקיים. פשוט שניתי את החיים והייתי ממש בדיכאון. ואז שם התחילו, המסע שלי התחיל שם, כי באמת התחלתי לשאול שאלות, אין סיכוי, מה זה החיים? איך יכול להיות מהכל ורוד לשחור? זה היה נורא קיצוני, שמעתי, איך אני הולכת לחיות את החיים האלה? ושם באמת התחלתי לשאול שאלות מהותיות על החיים. וזה לקח אותי למסע של עשור של לטפל בעצמי, לטפל בבצע הזה. ואז בעצם הבנתי שאותו משבר שחוויתי בעבר, הוא פשוט שינה אותי כל כך, והוא נתן לי מתנה כל כך גדולה את מי שאני היום. וזה עדיין צלקת, לא משהו שנראה. זה צלקת, אבל היא פשוט פחות כואבת, היא לא פצע פתוח, היא יותר... לא מדברת. בדיוק, ואני חושבת ההבנה הזאת שהאתגרים שאנחנו חווים והמשברים הכי גדולים הם הזדמנות לצמיחה מאוד גדולה, היא הייתה לי כזה, אוקיי. הבנת את זה באותו רגע? לא, ברור שלא. זה כי ממש לא. זה מרגישה טוב. זהו, אנשים... את יודעת, אם רגע אני מתעכב על הנקודה הזאת, זה ממש גם מזכיר לי ללחוץ שהיו לי עכשיו לאחרונה עם הרבה אנשים, שכאילו יש כל מיני משברים באוויר כרגע, שאני מרגישה לפחות נפש שאני עומדת שזה הרבה כתוצאה מזה שהיה משבר מאוד גדול קולקטיבי, אז הרבה מבנים פנימיים של אנשים קורסים בעקבות. שאני חושבת בגדול, כמו שאת אומרת, שזה דבר מבורך, כי אם לוקחים אותו לכיוון הנכון של התפתחות, אז זה רק מתנה. אבל באמת השאלה, וזו שאלה שאולי תאתגר, אבל אני אשאל אותה בכל זאת, ואיך באותו רגע, שהבן אדם קורס, וקריסה זה אומר כואב לי ולא נעים לי ולא נוח לי, וגם יכול להיות ארוך, זאת אומרת, זאת חודשים, אנשים יכולים לחוות את זה שנים, ואתה אומר לו, אבל בסדר, אל תדאג, הכל מדויק. בא להוריד אותך, נכון. אז כאילו, איך היית אם כבר נכון, יש דרך שאת יכולה לחשוב... כן. כן. קודם כל, לתת מקום לרגש. אני זוכרת שבדיוק כמה ימים אחרי המלחמה, יש לי חברה שהיא גם מאוד תפתיה כזאת, מתוקה, והיא אמרה לי כזה, הייתי בדיוק שתפתי קוריה לפני, ונדבר על זה בהמשך, שהייתי בתקופה ממש קשה אחרי המלחמה, שנאתי לי כל העולם, באמת הייתי כאילו, רציתי להרוג מישהו באמת, כל כך כעסתי, ואני זוכרת שהיא אמרה לי, מה, תראה אבל איזה יום יפה, ותראי את הדברים, את נורא שומעת לא בלילות. אני לא רוצה לראות שום דבר, הכל חרא וזה מה שבא לי. וזה לא מתוך מקום של, כאילו, פשוט מה שהרגשתי זה שזה בסדר לתת כרגע מקום לרגש. זה בסדר להבין שכרגע חרא ואני בשפל, זה ממש בסדר להיות בשפל. לא ניסיתי לראות דברים טובים, כי פשוט לא יכולתי להכתיל משהו טוב, כי באמת הייתי מאוד בתחתית. כן. וזה בסדר, לתת מקום לרגש ולדעת שהוא נכון. כאילו, ידעתי שאני לא הולכת לרגש של נצח, החושה הזאת. היה לי מין ודאות כזאת שאני כבר מכירה את זה שאני בתחתית. שוב, לפני עשור, ידעתי שזה גם חלב, אז אוקיי, כרגע אני בתחתית, וזה בסדר להרגיש. זה בסדר. איך את מזהה את הרגש? כי אני אגיד לך למה משמעתי. עבור הצפות. כי כאילו אם אני עכשיו מדמיינת אותך סתם לים עם חברה הזאתי, ואת באה לים, אז זה לא שעכשיו התודעה ההכרתית אומרת, וואי, אני שונאת את הים ואני עצבנית על זה, כי קרה לי משהו שמאוד משמעותי ב7 לאוקטובר, אז עכשיו זה... את אומרת לעצמך, בונה, לא כיף פה, פעם היה פה כיף, היום לא כיף. סתם, זה כאילו מחשבה מאוד, וזה בא ככה, כל הזמן. ואז אני אומרת, אז רגע, איך הם ידעו לעצור ולהגיד, רגע, אולי מתחת למחשבה הזאת יושב רגע שיושב על איזה שיושב על זה, אז אני צריכה לתת את זה לי. מבינה מה אני שואלת?
פחות או יותר, הבנתי נכון, זה פשוט משהו שהם מרגישים. פשוט משהו שכאילו, כרגע אני לא יכולה להכיל אותו, כי לא טוב לי. וזה כן, המודע שלי מבין שכרגע זה רגש, ואני פשוט חולה. לא לחזות ברגש, אבל כרגע רע לי, קשה לי, אני ממש בהצפה, ופשוט בא לי לבכות, כאילו בא לי לבכות ובא לי להיות עצובה, ואני לא נבהלת מלהיות עצובה, אני לא נבהלת מלכעוס, אני לא נבהלת מלשנוא, סך הכל רגש שאני כבר מכירה אותי בתוך הרגש הזה. כן. זה ענה לך משהו? מאוד, וזה כאילו בא לי גם למרקר את זה, כי אני חושבת באמת אני חושבת על מהלכים רגשיים שעוברים עליי, אפילו שיחה בדרך לפה עם חברה מאוד טובה שעוברת עכשיו משהו, וזה אגב יכול להתבטא גם בגוף, לצורך העניין, זאת אומרת, הרבה פעמים כאבי גוף הם בעצם ביטוי של איזשהו רגש תת-הכרתי, ואנחנו אפילו לא נדע לתפוס את זה, אנחנו נצטרך את הרופא ולהבין שהכל בסדר, שזה בסדר גמור, אני ממליצה לעשות גם את זה, ובאמת לוודא שהכל בסדר, אבל עם זאת, אני חושבת שהרגע הכי קשה במהלך הזה שאת מתארת, ובגלל זה בא לי למרקר אותו, זה באמת להבין מהו רגש ומה המהלך הטבעי של רגש. ושם, קודם כל, באופן מאוד טבעי אנחנו לא רוצות הרבה פעמים להרגיש קשה, כאילו קשה, וזה גם הרבה מפרק אותנו. ואז, מה שנקרא, מתחילות הבעיות, כי כשמתחילים להדוק את זה, ולא לקבל את זה כחוויה, אז זה מסתעף ומסתבך במקום להיות רגע במקום שאני עכשיו, שזה בעצב גדול או בשנאה גדולה, אפילו בשנאה זה רגע מעולה להביא כדוגמה, כי אף אחד לא רוצה לשנוא. נכון. בטח לא במצב וזה קשה. נשמע לי חוויה קשה, כאילו אני חושבת אם אני הייתי עומדת בדבר כזה, זה וואו, קשה. אבל יש את המהלך שהוא נכון וחכם בעיניי שקצה, אבל צריך להרגיש את זה. נכון. אני חושבת שבגלל, כמו שהתחלתי בהתחלה, בגלל שאני יודעת איך זה לא להרגיש, שעולה רגש וכזה שקט אסור. שקט אסור עד שזה מתפוצץ לי בפרצוף, אז בעשור האחרון למדתי רגשות. לא ידעתי מה זה רגשות עד גיל 19. אני פשוט חסמתי את הרגש שלי מגיל מאוד מאוד צעיר. אז למדתי מה זה רגש, לא יכולתי לברוח יותר מרגשות, וכשהתחילה המלחמה, לא הרגשתי כלום. פשוט הייתי 7.5 הולכת כל כך כמו זומבי, ואמרתי, איפה הרגשות שלי? ומוזר לי שאין לי רגש. ואני זוכרת שגם אני מדברת עם המטפלת שלי, ואמרת לה, רגשות, אמרתי, מה זה רגשות? על מה אני מדברת? אמרת לה, למה לא מרגישה? אני צריכה להרגיש שאני פתאום נעלם לי הרגש. מה זאת אומרת שאלה אותך על מה את מדברת? כי השיח שלי עם עצמי הוא מאוד כזה מחשבות, רגשות, זה מאוד ברור לי מה אני מרגישה, מה אני חושבת, זה לא שאני שמת על חלק גוי שלי. אני יודעת מאוד להפריד, אבל לא כולם מדברים בשפה שלי. אז אני, מבחינתי, הרגשתי, אני ידעתי שמשהו לא טוב קרה. ידעתי שעברתי חוויה מאוד מטלטלת, ושהולכת להשפיע עליי, אבל לא הרגשתי כלום. אני כזה, אבל למה לא מרגישה שום דבר? למה לא צריכה לבכות? אני מכירה את עצמי מרגישה, אני מאוד רגישה. כבר אני יודעת את מקום לרגל. ולמה? אני מרגישה כלום, וזה היה מאוד מוזר. אז כאילו דווקא חיפשתי, אני רוצה לבכות, אבל לא מצליחה. וואי, אני ממש. כן, ואז הכל עלה, כאילו, וידעתי שזה לא לשלום. כן, אז את אומרת, וזה מהמם בעיניי אגב, כאילו הדרך השלילה, בעצם כאילו ששללתי מעצמי את האופציה להרגיש במהלך החיים, אז ככה למדתי בעצם מה זה אומר להרגיש. כן. אז הייתי שמחה אם תהיי מוכנה לספר קצת יותר על איך הדפת רגשות. דווקא איך נראה. כן, כאילו איך, כי אני חושבת, אני אגיד לך גם למה אני חושבת, כי אני חושבת שהרבה שמקשיבות, מהחוויות שלי בשיחות וכאלה, כאילו סתם חוויות, או מטופלות וכאלה, שכאילו רגש זה מבנה לא ברור, נכון. לא מלמדים אותו. ואז בכלל אמרתי, למדתי רגשות, דפקתי לא לשאול אותו, נגיע לזה גם, אבל כאילו, כי זה נורא מעניין, מה זאת אומרת ללמוד רגשות? ורגע, מה זאת אומרת להדוף רגשות? כי כאילו, אוקיי, ברמה האינטלקטואלית בסדר, אבל... אז מעניין, נשמח. אוקיי, אז קודם כל, אני חושבת שכולנו מרגישים, כולנו מאוד מאוד רגישים, וזה משהו שהוא מאוד ילדי בראייה שלי. כשהיינו קטנים מאוד הרגשנו הכל, אני לפחות הייתי מאוד מאוד רגישה. ואז פשוט הבנתי שהרגש שלי הוא לא טוב.
למה הבנת? כי אף אחד לא יודע להכיר אותו, את העוצמות הרגש שלי. אז אמרתי, אין רגש, כל זה נגמר. פשוט הייתה החלטה של ילדה בת, גילי 5 נראה לי, 6, לא יודעת. אמרתי, אין יותר רגשות, זה נעלם. ואני זוכרת שפשוט כל פעם שהרגשתי משהו שמציף אותי, שאני כזה, עוד שנייה בוכה, אין דבר כזה, שקט. לא מרגישים. לא, אסור להרגיש, משהו שהוא מאוד זכרי. כן. לא. נורא יש לי גם רגע מה שקורה. המוח שאני מאוד זכרי, וואי וואי. זה מוח שלי. תראו מה הבעיה. הקטע עם הרגש? אם זה בסדר. אני חושבת שזה לא, כן, כאילו מה זה, זה לא שלא נתנו מקום לרגש, זה פשוט שלא ידעו איך להכיל אותי כשאני מרגישה. הייתי מאוד מאוד רגישה. וגם הייתי אחרי בת שלישית, אחרי 6 ו8 שנים. כאילו יש כוח שם להתעסק ביד קטנה, שווה לא דבר יותר גדול. זה בתחושה שלי, כי אני חושבת שזה ממש לא קשור למציאות. אבל אז פשוט הרגשתי שכאילו, הרגש הוא לא דבר טוב, אני זוכרת שלאורך החיים פשוט הרגשתי שאני צריכה להיות רק שמחה. אם יש רגש הוא רק שמחה, אבל בווליום מאוד גבוה. אני זוכרת שגם תמיד מהיום הולדת, לא הייתם נותנים לי תשמרי על שמחת החיים שלנו. הייתי כזאת תמיד ושמחה והכל מצחיק, איפה שכיף אני נמצאת. זה היה הקטע שלי. אבל היה לי ימים שהרגשתי שכאילו התחלתי המון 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 המון, ופשוט יש טריגר קטן שאני כאילו, אני כבר לא יכולה לעצור את הבכי, אז הייתי בוכה שעה, שעתיים, זהו, אני נקרא. לא בוכים יותר, תתאפסי, חזקה מזה, חזקה גם, אני לא מתביישת, אני לא משתמשת יותר, אבל כאילו, חזקה, אני כזה. ואז מה שקרה לפני עשור, אז כבר לא יכולתי לעשות את זה, לא יכולתי כבר להגיד לעצמי שקט. כי זה פשוט היה בעוצמות כל כך גבוהות, של כל מה שרחקתי במשך כל החיים שלי יצא, והייתי חייבת פשוט ללמוד להתמודד עם הרגש הזה, והוא לא בא בפרוסים קטנים. הוא בא בהצפות קיצוניות. אפשר לשאול איך? כאילו זה היה רק אנשים או שזה גם התבטא בגוף? אני לא כל כך חושבת ולא הייתי מחוברת לגוף. אבל כן, את יודעת? כן, הייתי מתעלפת כל יומיים בערך. וואלה. כן, וואי, אני חושבת את זה. הייתי מתעלפת כל יומיים. היה משהו נורא קיצוני. כאילו ממש אי אפשר להכיל את זה. כל מיני מנגנונים שאומרים too much, בואו. מעניין. שזה כן רגע טוב לעצור ולהגיד שכאילו אני לא מזדהה עם זה מאוד דקה, כן. ממש ברמה אישית, אבל גם סיפורים של שופטים, שכאילו יש את המקום שככל שעודפים יותר, ומסתבך יותר, וגם נראה לי אמרתי את זה קודם, ואז יש מין חוויה כזאת שהחיים כאילו לא מפסיקים לאתגר אותי, שבעצם יש איזה רגע, שאם, ותכף גם נשמח שתדבר על זה, כי זה הפרטורמציה, שאתה מבין, שאם אני לא אעצור עכשיו, מה שנקרא, ואתן לדבר הזה להציף אותי, אז זה לא יתעסק לעולם. וזה רגע בעיניי קריטי, בדעת של הבנה על מהלך של רגשות. נכון. אני אגיד עוד משהו שאחת המטפלות שלי בעבר אמרה לי, שהסביר את זה הכי טוב, היא אמרה לי, סיפרתי לה שפעם חסמתי את הרגש, מאז אני לא רגישה, חמודה מטבעי, אז היא אמרה לי, תקשיבי, יש שני דמויות, שזה באמת משהו שהוא כאילו, כששמעתי אותו זה פשוט נפל לי. יש את קרינה בוגרת, החכמה אינטליגנטית, מאוד יודעת מעצה, מאוד כזה, בטוב, אבל יש קרינה קטנה, שכל פעם עושה לי, אין פה, שקט, לא עכשיו. אבל באמת, אני פה, ואני לא יודעת, שקט, זה לא הזמן. לא בוכים, לא מבטאים רגש. ואז היא אומרת, אוקיי, אבל אני פה, ואז היא מתחילה לגדול, ואז יש טריגר קטן שפשוט שוברת את הכלים. ואז כשהבנתי את זה, אמרתי, אוקיי, מה יקרה אם אני מפסיק להשתיק אותה, ובאותו רגע שאני מרגישה משהו, אני פשוט אתן לזה את המקום שלו. ומה שקרה לאורך הזמן זה שפשוט הרגע שלי, הווליום שלו זה גבוה. כי כמו שאני מרגישה משהו, אני פשוט בוכה, נותנת לזה רגע מקום, ואז הווליום הוא כי אין הגירה מטורפת, אגב, לגבי מלחמה, אני עדיין בוגרת. אני עדיין, כן. תכף נגיע. אז כאילו, זה בסדר לה, שיש מודעות, זה עדיין בסדר להיות אנושי. זה חשוב להבין. מאוד. אני חושבת שמודעות היא תמיד כאילו מילת מפתח במובן הזה ש not only once, כאילו יש חיים ויש capacity, לפעמים בטח עוד לנו אין בית וילדים, אבל נגיד
יש מבנים בחיים שצריכים את היציבות הזאת, ולפעמים, למרות שזה גם שאלה, כן, אני אומרת את זה במסתייגת, אני אגיד את זה בכל זאת, שכאילו צריך להחזיר קצת יותר. כי יש מקומות עבודה, ויש עוד אנשים עובדים, זאת אומרת, יש איזה פלואו של חיים, נכון, ויש מזה, אגב, סיפרת את זה בשיחה קודם, שכאילו באמת, בכל מה שעשית אחרי המלחמה, בעיקר, זה להיות בפלואו של החיים, נכון, בדואינג מטורף. נכון, אז יש בזה גם משהו שהוא הגיוני, זאת אומרת, הוא משמר. וזה באמת גם עולה לי עכשיו כשאלה, אז אוקיי, היה לנו את ההנחה של הרגש, קבלה של הרגש, ואז איזשהו מהלך שנשמע כמו איזשהו תהליך ריפוי כזה, של אוקיי, עוצמות של הרגש מתחילות להיות יותר נסבלות, ויש שיח יותר בריא. נכון, אני לא נבלת פשוט מהרגש. כן, ואפשר לקרוא להתקיים, ואפשר... עכשיו באמת, את יודעת מה אפילו עולה לי עוד? שכאילו נכון, אני רגע משתפת את הצופות שדיברנו לפני, אני אחלוק עלייך שאמרנו בעניין הזה שהיית בקוסטה ריקה, נכון? ואז חזרת לארץ, והיה חצי שנה שפעם בשביל להביא את החתולות מקוסטה ריקה. נכון. וזה קרה, ואז תוך כדי בואי מלחמה. נכון. נכון? והיה שם איזה משהו של כאילו what the fuck. נכון. ואני אומרת, נשמע לי, תכף תספרי את הכל, אני אשמח שתפרטי את זה יותר, אבל שיש כאן איזה מהלך שאמר לך, זוכרת שלמדת משהו? נכון. אז בואי, תראי לי. זה היה מאוד, זה ממש... אוקיי. כן. אז באמת לפני שנה חזרתי מקוסטה ריקה, הייתי שם שנה במצטבר, וחזרתי לארץ ולא יכולתי להביא את החתולות שלי מסיבות ביורוקרטיות, ובאמת זה היה לי מאוד חשוב להחזיר אותם לארץ. והייתי חצי שנה בתהליך פסיכי של באמת כל היום טלפונים, קוסטה ריקה ישראל, משהו תצבי. וחזרתי 3 שבועות לפני תחילת המלחמה להביא אותה, ידעתי שאני חוזרת רגע לנתיב לעוטף, ותוך כמה חודשים אני עוזבת, כאילו עוברת, ואני לא רוצה לחיות באזור שם, כי אני מאוד סובלת מחרדות, בעיקר הקולות שלי, כשיש פעמים וכאלה. אבל הגעתי לישראל, אחרי שסוף סוף עשיתי את זה, הבאתי אותה, יופי, איזה כיף, ירדה לי אבן מהלב, ופשוט התחילה המלחמה. והשביעי לעשירי באמת היינו במושב, כאילו זה באמת קרה, ואני חושבת לי אחרי זה תקציב. ואז פשוט כזה אמרתי, ברצינות? ברצינות ירמים? כאילו, למה אני פה? למה אני חייבת לחוות את זה כשהחתולות כאן? הייתי בחרדות מטורפות באותו יום, כאילו, אני יודעת שאם החתולות היו בקוסטה ריקה, יום אחד כנראה לא הייתי כאן. הייתי פשוט לקחת את הדברים שלי טסה ולא, או לא חוזרת, כאילו, אבל כאילו ידעתי, כי אני מאוד מאמינה שהכל מדויק, שהיה לי את הסיבה שהייתי חייבת להיות שם. ידעתי את זה, ידעתי שהחתולות היו חייבות להיות בישראל, כי אין לי דרך, אין לי לאן לברוח. אני פה. סימן שצריכים אותי כאן. כן, ודייקתי את זה מאוד. זה אמונה שהכל מדויק. ממש. היא קודם כל מאפשרת בכלל לחוות את החיים. נכון. בקיצון שלהם. זה פחות מתנגד למציאות. זה כזה, אוקיי, יש תוכנית, יש תמונה גדולה יותר שאני לא רואה. אני לא רואה אותה. אבל אם אלוהים בחר שאני אהיה כאן, באותו רגע, סימן שאני צריכה לעבור את זה, שאני יכולה להתמודד עם זה, ושיש מישהו שצריך להירתם מתוך הסיפור שלי. זה מה שאני מאמינה בו. כן, אני גם מאמינה בזה מאוד, וזה נשמע שאת כאילו מקבלת הזדמנות מאוד גדולה, באמת ליישם. נכון. גם זה מעניין, כי דיברת על ההצקה של הרגש. תראי, אני אפילו לא סיפרנו, וזה גם מעניין, כאילו מה קרה ב7 לאוקטובר, כי בעצם אפשר, כמובן, זה תמיד מעניין לשמוע, אבל כאילו באיזשהו מקום, מה בתכלס קרה, זה לא הסיפור, אלא החוויה שלך כאישה שם, ואיך שזה היום מגיב, ואת מגיבה, ואיך זה מהדהד את החיים שלך, בעיניי זה כאילו הבשר האמיתי. ואז את מדברת על תקופה שלמה של חיי שלך אחרי ראשון, למדת להכיר רגשות, למדת להיות בקשר עם הרגשות שלך ולעבור תהליכים מיטיבים אל מול הרגש שלך, ולהיות באופן כללי שאת דרך שלמה שהייתי מצליחה ללמד את נשים אחרות לעשות את אותו מהלך. ואז בא 7 באוקטובר ואמר, בואי נראה עכשיו. כן. כזה, קצת, לא? כן. וזה מאוד היה הכניס אותי.
זה הכי אותך? כן, שלא נפסקה. שזה מעניין, רגע, אני רוצה לעצור ולהגיד, לא, זה פשוט מהמם, שגם תראו את הכנות, מדובר באיזה גיל, וואי, מגיל צעיר. מגיל מאוד צעיר, מדובר באישה שמדברת עם בן באלוהים, והיא עדיין זכות, ואני בכוונה אומרת את זה ככה, לכעוס, כן. למרות שאת יודעת שיש תוכנית גדולה, בטח. אני חושבת שהמערכת היחסים שלי עם אלוהים, הוא אבא, אני בת. מותר שאבא יכפכף אותי, כאילו, סולי. אלוהים שלי מכפכף אותי, אבא שלי לא. אבל אני מרגישה שאלוהים בא לכפכף אותי, הוא רוצה שאני אלמד איזה משהו, כדי שאני אתחזק מתוך זה. ומצד שני הוא גם שם על היד, על הכתף, ואומר, אני סומך עלייך. ואני מרגישה שהוא מכווין אותי, והוא מראה לי את הדרך, וכשאני סוטה מהדרך, הוא פשוט קצת מסית אותי כדי שאני אראה את הדרך, אבל זה מרגיש לי כמו מערכת יחסים מאוד בריאה, כאילו לכעוס עליו במלחמה, סיפרתי מקודם, כן, סיפרתי מקודם לפני באמת כזה הייתה לנו שיחה, שאיך שאחרי השביל העשירי באמת היה כל מיני שלבים של התמודדות, ובהתחלה זה היה שלב של הדחקה, של שבועיים וחצי שבאמת לא הרגשתי שום דבר, באמת הלכתי כמו זומבי, זה היה ממש קיצוני, כאילו אין משמעות לכלום, לנסוע, למה להסתכל במערכות, מה זה משנה, באמת נורא קיצוני, לא מומלץ, אבל זה מה שהיה, זה מה שהכי טוב שיכולתי באותו רגע, ואז היה שלב של כאב מאוד גדול, שלב של כעס, שלב של שנאה ומשבר אמון, ובשלב הזה של הכעס והמשבר אמון, מאוד כעסתי עליו, כי אמרתי לו, אלוהים ברצינות, כאילו, למה שמת אותי שם? למה אני ניצלתי ואחרים לא? זה היה גם תחושת אשמה מאוד גדולה. כאילו, למה זה היה צריך לקרות? למה יש רוע כזה בעולם? באמת הרבה שאלות של למה. זה ממש, בעיקר מאוד מאוד כעסתי, גם מאוד, ברמה האישית מאוד כעסתי, כי באמת הייתי בקוסטה ריקה והיה לי חברים של מאוד מאוד קרובים בשנה האחרונה שהם פשוט לא הבינו, לא תמכו בישראל, מה זה לא תמכו? תמכו כאילו במה שהיה, אני לא יודעת מה זה היה, ולקחתי את זה כל כך אישית קשה, ולא הבנתי, לא הצלחתי להבין למה הוא מעמיד אותי בסיטואציה הזאת, ואת כולם, ולמה זה היה צריך לקרות. ובאמת אני כעס איתו, ממש כאילו התעצבנתי עליו. זה גם מהמם בעיניי, מילים שאת בוחרת בנושא כזה, כי נגיד יש מישהו שרואה את זה והיא לא מאמינה באלוהים, אז רק לשים את זה שזה רלוונטי גם לכן, למה? כי כאן זה כאן. זאת אומרת, אני כועסת על הסיטואציה, כי אני כועסת על הסיטואציה, כאילו מה פאקינג קשר עכשיו? אני חושבת שזה היה משהו שהרבה אנשים יכלו להעיד שהם מרגישים, בטח ובטח אנשים שבאו מאוד במגע עם מה שקרה שם. התחושה של אשמה, שאמר נכון, שזה משהו שאני חושבת שעד עכשיו מלווה המון אנשים בישראל של אסור לשמוח, אסור לצאת, אסור לרקוד, אסור לחיות, כי יש אנשים חטופים בעזה, אז אסור לעשות את זה. במיוחד בפסח. ועוד בגלל פסח, נכון, אז לנו מלא פוסטים וגם מלא תחושות שכאלה, אז כעס והאשמה כאילו המשבר הזה, וזה בדיוק הרגע הזה שאומרים, אבל מה, אני פה ואני עובדת גם, אני לומדת, אני כאילו, זה חוויה כזאת טלפון שלו, אבל אני עושה את מה שצריך לעשות, מה עכשיו? למה? וקודם כל אולי באמת לשים, וזה משהו יפה בסיפור שלה עכשיו, כאילו, לא עכשיו מתחת לעומק את המצב הזה, אלא הבנת שזה פועל יוצא מאוד ישיר ולגיטימי של חוויה, וזה רגש עכשיו. מה אפשר לך לתת לעצמך להרגיש את כל הדבר הזה? אז אני אגיד קודם כל, לפני שיש הרבה מחשבות של אנשים שמאמינים שאני בן אדם טוב, למה דברים הרבה קורים לי. נכון. נראה לי שזה באמת אמונה שיש המון המון אנשים, ואני לפחות לא רואה את זה ככה, אני רואה את זה שבאמת הכל לטובתי. אלוהים הוא לא עושה לי דווקא, הוא לא עושה שיהיה לי רע. זה קשה ממש גם להבין את זה, במיוחד על הנושא שאנחנו מדברות עליו עכשיו, אבל זה לא כי אני בן אדם טוב, אז קוראים לי דברים רעים, אלא זה קורה לטובתי, אני פשוט צריכה לשנות את התפיסה שלי, איך זה בא לטובתי. וזה מה שנותן, לפחות נותן לי תקווה. שאני יודעת שזה לטובתי, אני לא רואה טוב כרגע. אז סבבה, אני לא רואה טוב, אז
צורך, אם מחר, הכל סבבה. כן. אבל עוד מעט אני אצליח להרים את הראש מעל המים ולראות, וזה תהליך. ועד עכשיו אני לא רואה כל התמונה הגדולה. ויכול להיות שאני לא יודעת שנה, שנתיים, אי אפשר, אני לא יודעת, זה עניין באמת של תהליך. כן. אבל אני יודעת שזה חייב היה להיות לטובתי, ולטובת כולנו. אנחנו לא יודעים למה, אבל זה לא, זה באמת היה חשוב להגיד על המקום הזה שזה לא כי אני בן אדם טוב, כן. זה לא קשור לזה. כאילו לפחות ככה באמונה שלי, אני חושבת שמישהו מחזיק באמונה הזאת, זו תחושה ממש ממש קשה. ממש ממש קשה. כאילו תהיו אנשים טובים, אבל זה לא קשור. ממש קורה לכם בחיים. זה פחות עכשיו אני רואה את זה. ובא לי גם להדגיש, כי זאת אמרה כזאת שהרבה פעמים יכולה להפעיל את אלו שבאמת התמודדו עם משהו מאוד מאוד קשה, ואין באמת ערך ויחסיות בסבל, כן, לא שם עושים השפעות, אבל בכל זאת מדובר, זה בא ממך, אין לך בית, אין לך לאן לחזור, סליחה שאני כאילו, רגע, זה המציאות. בא לי, להגיד כי, אתה יודע, אנשים בחיים, ואין עוד פעם יחסיות בסבל מצד אחד, ומצד שני, עובדה שגם דברים המאוד מאוד קשים שאנחנו עוברים, אני חושבת באג'נדה הפרטית שלי שזה עוזר לנו לתפוס אותם ככה. למה? כי אז אנחנו פותחים את עצמנו לאופציה להתפתח הדבר הזה ולא לקמול ולהיסגר. אז זה כן אמירה חשובה, ואני כאילו מחזקת דווקא את המקום הזה. זאת אומרת, יש מישהו שיושב עכשיו וכואב פי 10 אולי, או כואבת פי 10 על משהו הרבה יותר קשה, נגיד, סליחה, או משהו עושה השוואות, אבל איבדתי בעל, איבדתי ילד, חלילה, איבדתי משפחה. זה אותו דבר, במקום הזה עם כמה כי זה אותן תחושות. נכון, כי רגש הוא רגש. זה מאוד יפה שבסוף איך שאנחנו נתחום את זה, זה לחוויה רגשית שהיא גם מאוד פרסונלית וסובייקטיבית. רק היה חשוב לשים את זה, והיה לך המשך למשל. כן, אני חושבת שזה באמת, זה משהו אולי קשה לשמוע או להבין, אבל אני חושבת שזה עניין של בחירה. וזה לא קל, זה לא פשוט. לנסות לראות את הטוב בדברים, כי באמת, כמו שאמרת, יש אנשים שאיבדו את הילדים שלהם, יש אנשים שהם חטופים, ואיך אפשר לראות את הטוב בזה? קשה. אני חושבת אבל שבסופו של דבר זה מין בחירה, ואני באמת חושבת שבסופו של דבר אני רוצה שיהיה לי טוב. כי אין לי שליטה על המציאות, אין לי שליטה על מה הולך להיות, אין לי שליטה על כלום, תכלס, באמת, אין לי שליטה. השנה הזאת באמת הייתה לי כל כך קיצונית עם כל כך עוד הרבה דברים שאנחנו דיברנו עליהם, אבל בתחושה האישית שלי, אין לי שליטה על כלום, אבל יש לי שליטה רק על איך אני בוחרת לקחת את הסיטואציה. ואני חושבת שדבר ראשון לא להתנגד במחשבה, כי זה המצב הנתון, זה מה שקורה. מכאן מה אני בוחרת לעשות, מלימון לימונדה. ואני חושבת שזה באמת עניין של בחירה איך אני בוחרת לראות את הסיטואציה בשביל שיהיה לי טוב. ואני חושבת שכשיהיה לי טוב גם יהיה טוב לאחרים. אני אתן לו דוגמה. נגיד לצורך העניין, שם גם דוגמה שעולה, זה ממש לפני שעברנו לכאן, בחתולה שלי היא נעלמה ביומיים וחצי, וזה היה ימים קשוחים ברמות של אני לא אכלתי לישון, לא אכלתי לאכול, כלום, באמת הייתי ביומיים וחצי שלא יכולתי לפתוח עיניים מרוב שבכיתי, כאילו באמת, זה מה שאתה ככה. וכאילו כשהלכתי לישון לא הצלחתי לישון, והייתי אומרת למוח שלי, מוח, אני חייבת שתישן, אני חייבת לישון טוב כדי שמחר יהיה לי כוח להמשיך לחפש אותה. כאילו זה באמת מסורת לעבוד עם המוח שלי, איך לעשות לי רגע טוב, כדי שאני אוכל לעשות גם לאחרים טוב. וזה באמת עניין של בחירה, וגם אמרתי, אלוהים, אם זה באמת מה שאתה רוצה, באמת שהיא לא תחזור, אין מה לעשות עם זה, אז כנראה יש פה משהו יותר גדול ממני, אבל זה כמה שפחות מתנגד למציאות. ואני חושבת שבאמת זה עושה מקל. מקל. עכשיו אני כועסת? עכשיו אני כועסת. זה בסדר. יש כאן מימד מאוד יפה של אחריות אישית, שכאילו לא אומרת את זה בצורה ישירה, אבל שאני חושבת על האנשים שנגיד לא מרגישים בנוח לבטא את עצמם במלואם, על הרגשות שלהם, על המחשבות שלהם, על החוויות. יש כאן משהו בעיניי שאת מספרת, שהוא גם מראה את הצד המתנגד, או המרגיש בעצם, ובאותה נשימה את הצד שאומר, אבל אני מבינה
זה לא אני באמת קובעת. ודיברנו על זה גם קודם, שיש איזה, זה מאוד אגב מתחבר לי לפסח, ולעניין של חופש וחירות. תוך כדי שדיברת, עלה לי המושג כלא תודעתי. כי המחשבות נגיד שהיו לי מאוד סביב הפסח הזה, זה שעבדות וחירות זה לא בסוף משהו שבאמת נמדד בחוץ. וכשאת מתארת את החיים שקורים לי, ואיך אני בוחרת להגיב אליהם, וזה הכל נורא תודעתי, אני חושבת שזה צריך להגיד את זה, כאילו אפילו התגובות האלה, הם לאו דווקא תגובות שהשתקפו החוץ, זה תגובות שהן יכולות להיות סופר פנימיות, העולם אפילו לא יראה מה קורה, ובגלל זה אני קוראת לזה כלא תודעתי, וכאילו עכשיו קרה משהו רע בחיים שלי, חתולה נעלמה, ואני יכולה להחליט שזה עכשיו יקלע אותי לתוך חוויה מאוד קשה של למה ולמה זה מגיע לי ולמה זה קורה לי, וזה קורבן. לעומת להגיד, טוב, יש פה רגש, אני קודם כל נותנת לו ביטוי, וזה בעיניי לקיחת אחריות ממש, ואז אני גם מאפשרת לשיח הנוסף שאומר, אבל אני יודעת שזה משהו גדול ממני שיחליט לבד, וזה לא בשיטתי. קודם כל אני אגיד שזה בעיניי דבר מאוד גדול, כאילו, כאדם מצליח לעשות, בטח במקומות המורכבים של החיים, ומצד שני אני גם מסכימה שאיפה הזאת. וזה מחבר אותי לאחריות, ולצורך שלנו לשחרר את עצמנו מהכלא התודעתי הקורבני, שבעצם למה זה קורה לי, למה אתה עושה לי את זה, למה זה מגיע לי, אני בן אדם טוב, למה דברים רעים קורים. וזה בסדר שגם עולים המחשבות האלה, כי המוח הוא מאוד הישרדותי. זה החלק האנושי שבנו, שהוא באמת תמיד מחפש מה לא בסדר, איך אני לא הייתי בסדר. האדם תמיד רוצה להתפתח, הוא תמיד שואל מה אני לא בסדר. וזה ממש בסדר להיות בתודעה, כאילו מה, זה ממש אנושי להיות בתודעה הזאת. אני חושבת אבל שאם אני כבר מגיעה למקום הזה, אז אני שואלת, אוקיי, כרגע אני שואלת בעצם את השאלות האלה. האם זה עושה לי טוב? האם אני יכולה באמת לצלוח את הדבר הזה? האם המחשבות שלי עוזרות לי? התשובה היא לא. רע לי עוד יותר. ולפני עשור גם שאלות שאלו לי, למה זה קרה לי? למה? הכל בגללי. לקחתי את כל האשמה על כל הסיטואציה שממש לא קשורה עליי. ואני יודעת איך זה מרגיש כשאני הופכת להיות אחראית לסיטואציות שהן לא קשורות אליי, וכמה זה קשה. אני לא הצלחתי להרים את הראש. אני לא הצלחתי רק אחרי שנים. והיום אני פשוט לא, אני יודעת איך זה אחרת. אני יודעת איך זה להיות שם, איך זה אחרת זה אמונה. ואני חושבת שזה מה שנתן לי ונותן לי כל הזמן כוח. שזה באמת אמונה, שהכל מדויק. אני לא רואה את התמונה הגדולה. אין לי שליטה על מה שקורה בחוץ. יש לי שליטה איך אני בוחרת להגיב לסיטואציה. וזה הדבר היחידי שיש לי. אז אוקיי, מה יעשה לי טוב? וזה קצת אינטרסנטי, ואין לי בעיה עם זה. זה בסדר. אני אגיד שאת המילה טוב, אם אני... כי השיח פה מתנהל כאילו ברמה מאוד ארצית חומרית, שפה זה טוב ורע, ויש גם איזו רמה יותר רוחנית טוב ורע. אז זהו, אני אין לי בעיה עם המילים האלה, אבל כן אגיד שכאילו ההמשגה של טוב ורע בעולמות רוחניים, ששם זה יותר השיח של הכל מדויק, האלוהים והבחירה והאמונה וכולי, כאילו אמרת את זה גם לעצמך מקודם, זאת אומרת אין שם טוב ורע. יש שם דברים שכאילו אנחנו כבני אדם לא יכולים להעלות על דעתנו שבכלל לא מתחילים לקרות, כי בתוך העולם הזה הם בלתי ניתנים להכלה, אבל בעולמות גבוהים יותר, וזה שיח כזה קצת, כן, אני יודעת, כאילו, אני הולכת פה בזהירות, אבל אני אגיד שאין טוב ורע למעלה, מה שנקרא, כאילו, סתם רק כזה, כי אנשים שרואים, יכולים להגיד, אבל זה לא טוב, כאילו מה... נכון, אני חושבת שזה מאוד להנגיש את זה בצורה של טוב ורע. אם אנחנו מדברות על רמה יותר גבוהה, והרוחנית זה מה שאני לפחות מאמינה, זה שהנשמה שלי בחרה את השיעורים האלה. היא בחרה איפה אני אגור, אגב היה לי על זה ממש כעסים בעבר, למה הנשמה שלי בחרה להיות בנתיב העשרה מול חומה, כאילו אנחנו ממש צמודי גדר, אבל כאילו מאחורי החומה למדו אותי לשנוא אותם, כי הם עושים לנו רע. הם למדו לשנוא אותנו כי אנחנו עושים להם רע. למה הנשמה שלי בחרה להיות, כאילו, להגיע בדיוק למקום של מלחמה, אבל ממש, תוך זה. וכאילו, באמת הייתי ממש בכעסים מזה, אבל אני יודעת שלא סתם, וכשאתי שואלת את אלוהים למה,
אני קוראת תשובות ממנו, הרבה פעמים חרבות שלי. אז התשובות היו פשוט כדי ללמד אחדות, חייב ללמוד נפרדות. וזה תמיד מגיע ביחד, הקשיים שאנחנו חווים הם לא רק עבורנו, הנשמה באה להתפתח דרך הקשיים, אבל תמיד לעזור לאחרים. כן. וזה לפחות אצלי איך שאני רואה את הדברים. אז תמיד כל אתגר שמגיע זה כי הנשמה שאני בחרה את השיעור הזה לעבור, היא לא יודעת איך זה יקרה, אבל היא יודעת מה היא רוצה ללמוד. אז כל אתגר שמגיע אני שואלת איזה איכות גבוהה אמורה להתחזק בתוכי כרגע, האם זה אמונה, האם זה ביטחון עצמי, האם זה ערך עצמי, האם זה הצבת גבולות, סבלנות, וזה שוב לא משפיע רק עליי. כשאני אוהבת את עצמי, אני לומדת אחרים גם לאהוב את עצמם, כי אני פשוט משקפת להם משהו שהוא אפשרי גם עבורם. כן. אז תמיד זה כאילו, זה לפחות עכשיו ירד לי ברמה הגבוהה. אני אוהבת את זה, וזה מעניין העניין הזה של לשלול בשביל כאילו נגיד נפרדות לאחדות, ומקודם גם דיברת על עדיפה של רגשות לטובת להכרה ברגש. אני אקח משהו תאריס כאן, לטובת, כמו שלא איבדנו את כל העין, אבל שיש בקבלה את הדיבור על צמצום לטובת הכרה באור אינסוף. אני אפילו כמעט בטוחה שכבר דיברתי על זה אולי אפילו באיזה לייב קודם עם מאיה כנראה, ואם לא אז תקשיבו, אז יש את העניין של כאילו מאיפה באנו, נכון? אז באנו מאיזשהו אור גדול, ואנחנו מגולמים בו בתוך גוף שלא נותן לנו לראות את האור הגדול הזה, ואז הנשמה שעוברת את כל ההתפתחויות שלה לטובת האיחוד הזה, לאור הזה, אז כל פעם מדברים על השלילה או צמצום לטובת התרחבות והכרה. ואם לוקחים את זה רגע להיבטים יותר יומיומיים, כמו שכרגע עשית בעצמך, אז אפשר ממש לראות את זה קורה בחיים עצמם, זאת אומרת, לא באמת כזה גבוה. גם הרמב"ם אמר, נכון, שאפשר ללמוד אמצע, קצה אחד לקצה שני, ואז בסוף להיפגש באמצע. כאילו, אני חושבת שזה בסוף משהו מאוד אינטואיטיבי, ולהבין שהלא מלמד אותי את כן, ומדייק. ואם לוקחים, עוד פעם, הסיטואציות הקלות זה לא רק קל להבין, כי המעורבות הרגשית של האנשים הוא לא מאוד גבוהה. כשהמעורבות הרגשית נהיית מאוד גבוהה, כמו נניח במה שקרה בשביל אוקטובר, שזה גם טראומה של מדינה שלמה, זאת אומרת, לא... יש את הפרסונלי, אבל כולם אמרו את זה, וגם מי שלא היה בעבר. שם זה קשה. מאוד. שם זה הקושי. וגם שם זה מיינדפולנס, להתפתחות. וזה בעצם גם מה שאת עושה, נכון? שאת מלווה. כן. מעניין אותי שתספרי כאילו איך זה מתרגם מהפרסונליות. כי גם יש פה מאוד עניין של אופן, איך שאת מתמודדת. מגיעה לך עכשיו מישהי לא את. נכון. איך את מצליחה... לעזור להם לראות את ה... במידה מסוימת, כן, כאילו איך תרגמת את זה למשהו שהוא מתודי? אני חושבת שקודם כל לדעת איך לתת מקום לרגש, לא להיבהל ממנו, וזה ממש כזה עבודה עם הגוף גם, הרבה התמקדות ברגע של רגע עולה בי משהו, אז אני לא מחפשת פתרונות, אני לא יוצאת החוצה, אני רואה כבר את המחשבות איך הוא לא רוצה לגעת בכאב, הוא הישרדותי, אז הוא פשוט מספר לסכומים, אז אני יודעת לעצור את זה, ולעזור לאותה אישה שאני מלווה, להרגיש, ומה שקורה זה שפשוט טיפה יורד, ואז כבר יותר רגועים, זה לא חייב להיות מ-10 ל-1, זה יכול להיות מ-10 ל-7, ופשוט אפשר לראות דברים אחרת, ואז לשאול שאלות שמדייקות אותה למה הצורך שלה בפנים, מה היא צריכה. את אומרת הכאב, בין אם פיזי או נפשי, אבל כאילו הרגש הזה בעצם הוא פנס לשאול מה אני צריכה. מה אני צריכה, איזה צורך לא קיבל מענה, איזה גבול נחצה, מה באמת חשוב לי, מה אני באמת רוצה, איפה אני מתפשרת, איפה אני לא. זה באמת ממש כלי לעבוד, כי הרגשות הם באים לכוון אותנו למשהו שהוא אולי נחצה גבול שלנו, כעס הרבה פעמים, הוא מדבר על זה שנחצה גבול. אז אני רוצה לעבוד ביחד עם הרגשות שלי, אני לא רוצה לעבוד נגדם, אני רוצה לעבוד ביחד איתם, לא לתת להם את כל המרחב,
כי הרבה פעמים אני רואה שנשים נותנות מקום לילדה הקטנה שלהם ולרגש שהיא מנהלת להם את החיים. כן. אבל ילדה לא אמורה מנהלת חיים. מבוגר אמור לתת ליד וללמד את איך לחיות את החיים. כן, במושגים זה נקרא ויסות רגשי. כן. כן, לדעת לווסת ולדעת לבטא, זה אתגר. נכון, מאוד, אבל זה אפשרי. ומה שקורה שאני מתחילה לשנות בתוכי, ולשאול את השאלות, איך נקוד בה להתפתח דרכי ונותנת מקום לאיכות הזאת, אז זה הצורך שאני, זה הצורך שלי. אוקיי, זה מהמם. רגע, כי בא לי... כן. היה לנו רגל, לא, סליחה, היה לנו טריגר, אם אני עושה את זה רגע. נכון, היה טריגר, 7 לאוקטובר, ואז היה לנו סט רגשות, כן? כי דווקא בוא נלך לשם, נלך לארטקור, וכעס ושנאה ומשבר אמון, זה חבר בעיניי באמת בקצה, כאילו זה לא משהו שקורה. נכון, לא משהו שקורה, מסכימו עם זה. אז טריגר רגש, ואז אחרי שהרגש בעצם יש הכרה, ואת אומרת, אבל בתוך גבולות פנימיים, שזה גם משהו מאוד חשוב בעיניי, כאילו, סבבה, ילדה, את רוצה להפקיע עכשיו 3 שעות, 3 ימים, אני פה, אין בעיה, את הפעם של תפקוד, זה לא אומר שעכשיו אנחנו זזים לפי הקצב הזה בהכרח, אלא אנחנו ממשיכים לזוז בחיים. את יכולה פשוט לבכות, זה בסדר, ואני גם רואה את הכאב שלה, מכירה בו, נותנת לו, כל מה שאולי היינו עושים לילד הדמיוני שלנו, הלא דמיוני שלנו. ואז בעצם מגיע השלב שאת אומרת, התחילו לשאול שאלות. כאילו, אז, כי בעצם כשאני בתוך סערה, אני לא רואה כלום, נכון? אבל חשוב גם להגיד שכשאת ברגע קצה, אני לא מטילה לשים לעצמי גבולות. אוקיי. ברגע קצה, אני גם, למרות שאני מלא כלים להתמודד עם רגש, הם לא היו תקופים לאותו רגע, כי אני בקצה. כן, כן. אני פשוט לא יכולה להרים את הראש פעמיים, כי אני בתוך מערבולת. אני לא בשלב של להרים את הראש. שזה גם שלב שיכול להימשך זמן, שזה גם חשוב להגיד. כן, בשלבים, וזה בסדר. כאילו, מה שחשוב לי, באמת, זה בסדר. קודם כל להיעזר, כי אני נעזרתי באותו זמן, ובאמת, כאילו באותו זמן אני לא יכולתי לבקש עזרה, חברות שלי, שהן גם מטפלות, אז הן ידעו שאני לא בסדר, אז הן כבר דחפו מישהי אליי, כי אני לא יכולתי לדאוג לעצמי באותו זמן. כן, זה פשוט מישהי שלחה לדעת, היי, אני אהיה מטפלת שלכם בזה. אני פשוט לא יכולתי לדאוג לעצמי כרגע. וזה בסדר, כי אני בקצה, אני ממש בתוך מערבולת. אם אני אנסה להתנגד למערבולת הזאת, אני אטבע. פשוט זה כזה, כרגע אני לא מרגישה כלום. אז אני רוצה גם לנסות לפקוד, אבל אני לא מצליחה לפקוד. אז מה, אני אשאר בכל העמדות תפקיד? לא, לא עובד לי. פשוט חוויתי, וחשוב להגיד, זו תגובה נורמלית למקרה לא נורמלי. באמת, כאילו, אז אני כרגע לא מרגישה כלום. אז זה בסדר, זו תגובה נורמלית, זה לא שאני לא בטוב, זה לא שאני לא בסדר, זה לא שמשהו פגום בי, אלא כרגע זה הכי טוב שאני יכולה. אז להתמסר לזה עד שקרה רגע, שפתאום הדמעות יצאו. אני זוכרת שפשוט חברה שלי הגיעה כאילו ליד שאני הייתי, ופשוט היא חיבקה אותי ושם באמת בכיתי, אמרתי, תקשיבי, 7.5 אני לא בכיתי. תודה, כאילו, תודה שהצלחת לעורר את זה, ואז באמת היה כעס ושנאה, אבל שנאה באמת קיצונית, כאילו, פשוט שנאתי, כאילו, בכיתי, התחרפה לי, זה היה באמת תקופה מאוד מאוד חשוכה, ונתתי לזה מקום. ידעתי שככל שאני אתנגד, זה לא יעבוד לי. התמסרתי לזה כי זה היה מעבר ליכולתי להרגיש. אז זה קשור באמת לווליום. אז יש דברים מסוימים שאני יכולה באותו רגע לבסט את הרגש שלי. אבל אם אני בקיצון, יכול להיות שאני לא אוכל לעשות את זה, וזה ממש בסדר. זה ממש בסדר, זה יעבור, זה יחלוף. טיפה מים ירגעו, כאילו, פשוט מערבולת, לשם אחורה. שנייה לא, ולסיפור אני יכולה טיפה להרים את הראש מהמים. כשאני מצליחה לעשות, כשאני בשלב הזה, זה הזמן להתחיל לשאול שאלות. זה הזמן להתחיל לעזור לעצמי. אבל לא תמיד אני אצליח לעשות את זה, וזה בסדר. זה לא שאנחנו לא בסדר, זה לא שאנחנו משהו פגום בנו, זה חוויה אנושית. אנחנו אנושיות, לצד זה שאנחנו גם בתודעה גבוהה, כי אני הרבה פעמים רואה, אם אני מכניסה רגע עוד משהו של
תודעה גבוהה זה שאנחנו הרבה פעמים, בגלל שאנחנו מבינות דברים בצורה גבוהה והנשמה, אנחנו לא מאפשרות לחלק האנושי שלנו לחוות כאב, וזה בסדר, כי הנשמה בחרה לחוות כאב, ובשביל זה היא התגלמה בגוף האנושי. כן. אז זה בסדר שאני תודעה גבוהה לצד זה שאני אנושית ואני ארגיש כאב. זה לא אומר שמשהו פגום בי, זה אומר שאני אנושית ואני חמודה ואני מתוקה, ואוי, לי לאכול אותי. אני יודעת. באמת לאכול. זה מעניין מאוד מה שאת אומרת, וזה מתחבר אותי גם לחוויית כאב פיזית. את מדברת על כאב נפשי, אני מניחה. אז להגיד שגם במקום של כאילו איך שמנגנון הכאב הפיזיולוגי עובד בגוף, רוב הכאבים שאנחנו מרגישות בחיים זה לא כאבים שמעידים על נזק. וזה משהו שהרבה אנשים אולי יודעים אותו, אבל כשמגיע כאב פיזי זה לא עוזר. זאת אומרת, בא לנו לרוץ לרופא ולוודא שאני לא חלילה הולכת למות מחר. ואני רואה את זה הרבה, כי זה המקצוע שלי וזה מתעסקת, וזה באמת מעניין לחשוב גם במובני גוף וגם במובני נפש, על מה שאמרת עכשיו, כאיזושהי, עוד פעם, זה לא תמיד האמת, כי לפעמים יש משהו פיזי, ואין מה לעשות, צריך לטפל בו, אבל הוא תמיד גם יהיה איזשהו היבט רגשי, אז או שזה יתבטא דרך הגוף, או שזה יתבטא דרך הנפש, או גם וגם, מה שקוראים מחלות פסיכוסומטיות או אוטואימוניות, זאת אומרת, זה ממש מהלכים קלאסיים של גוף לבטא רגשות. עוד באג'נדה שלי, אני מקבלת לא כולם הסכימו את זה, אבל אני מסכימה שזה כאילו אחת האינדיקציות הכי טובות, והנטייה שלנו היא לברוח משם בבהלה גם באמת, והבהלה אני חושבת זה הדבר הכי, אחד הדברים, וזה באמת היה לי תוך כדי שדיבר, לנשום. וזה קל להגיד, אבל נשימות, וזה גם אינדיקציה טובה להאם אני בבהלה או לא. אם מקובץ כאן, או שמשופר חמושה, אחרי נשימות. נכון, הרבה מדעים בגוף, הוא חכם מאוד. והוא נותן לנו את האפשרות להתפתח. כאילו, מבלי אפילו לעבור את התהליכים ברמה המודעת. זה אני חושבת אחד הדברים, כן, מה שיש לי. וואו. כן, גם מרגש. עברו כבר 50 דקות. אז טוב, עברנו המון. את מרגישה שהעברנו דברים קונקרטיים הלאה? יש לך איזשהו משהו לסכם ככה את ה... אני חושבת שכן. אם יש עוד משהו עליהם, גם דיברנו על זה מקודם, שבאמת עכשיו, בשבוע האחרונים השיעור שלי הוא לשחרר שליטה. שזה מרגיש לי גם חשוב להגיד, כי כל פעם השנה הזאת שקרה צלצלה, אם זה מעבר פתאום לבית, באשקלון שצריכים לתרגר אותי בעולם, לחזור למקום שהוא שוב עם טילים, באמת מאוד מתרגר אותי. ואם זה פתאום לחיות בקהילה, או אם זה פתאום לעבור דירה, באמת, כל כך הרבה דברים קיצוניים, אפשר להתחבר לזה כל כך הרבה מובנים, כל אחד מהמקרים שמטלטלים אותו. זה פשוט שאין לי שליטה, ואני לא באמת יודעת. אני לא יודעת. ופתאום כי המוח כל כך רוצה להאחז במשהו, וניסיתי להאחז המון. בשנה האחרונה וזה הצליח לי, אבל לתקופות. וזה היה מאתגר, וזה היה קשה, וזה היה שוחק. וזה בסדר גם לשחרר את ההבנה שאני לא יודעת, ושאני אנושית, וזה בסדר להרגיש, וזה בסדר לא לדעת, וזה בסדר פשוט באמת להיות. ונראה לי שזה משהו שחשוב לי להעביר. זה חשוב. כן, וואו. בעיקר בא לי להודות ממש, כי אני מרגישה כל לייב כזה הוא בקהילה, תכף נספר עליי, נספר על הקהילה, ככה לכל מי שרוצה להמשיך ולהיות איתנו גם בעוד דברים, אבל בקהילה כרגע יש סדרה של לייבים, ובאמת כל אחד מהם מנסה לקחת את הערכים של הקהילה ולשזור אותם בתוך סיפורים מעניינים של אנשים, שגם עושות דברים מעניינים וגם עושות דברים מעניינים, צריך להיות משולב ביחד. המקום הזה שכאילו
לדבר על רגשות. אני חושבת שזה כל כך רלוונטי, ולא מתייחסים לזה. כאילו, יש לזה הרבה יותר יחסים, אבל כדיפולט, בוא נגיד, הבני 30 ומעלה, לא לימדו אותנו, לא יודעים איך לעשות את זה, וגם הדור שבעלינו. ואני מסכימה שזה אחד המוקדים בעיניי, כאילו אם להתחיל משהו, אז הייתי הולכת לשם, בחוויה התפתחותית, בחוויה של בא לי לשנות משהו בחיים שלי, תבדקו את הרגש. אני חושבת שזה מבנים שמכילים בתוכם כל כך הרבה בשר. אני יכולה גם לתת כלי שעוזר להרגיש שזה מה שאני עושה. אני פשוט כאילו מבינה שיש לי מחשבות שמעלות בי איזשהו רגש. אוקיי, למה הוא אמר לי ככה? למה היא עשתה ככה? אבל למה? אבל היא לא רואה אותי על כל מיני קולות. אז אני מתחילה להרגיש רגש ואני שמה את הפוקוס על הגוף. וכזה, אוקיי, איפה אני מרגישה את זה בגוף? ואז אני שמה את הפוקוס רק על הגוף, אני משחררת את המחשבות כי הן לא רלוונטיות. אני כזה פתאום עולה לי המחשבה, לא, אתה לא אומר לי הגוף. ואני רק נושמת על אותה נקודה בגוף שלי שהיא מאתגרת אותי, אני מרגישה שהיא מכווצת, ואני רק נושמת. אני לא מנסה לשנות אותה, אני לא מנסה להגיד הכל בסדר, ממש כמו ילד קטן, הוא בוכה, מה להגיד הכל בסדר, את מבטלת אותו. לא, אוקיי, זה בסדר להרגיש, זה בסדר לכעוס. אני פה, אני לא עוזבת, אני רואה אותי, אני נושמת, אני ממש אומרת את זה לעצמי, אני פה, אני לא עוזבת, זה בטוח. אני פשוט נושמת, דקה, 2, 10, כמה שאני צריכה, ואני רואה שהווליום קצת יורד, ומשחרר את המחשבות כי הם יגיעו. כן. פוקוס על הגוף, ואני חושבת שזה כלי ממש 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 חשוב. אני מסכימה מאוד. ואולי נפתח אותו. נעשה עם זה משהו יותר מעניין, רק לדבר על זה בלייב. שוטר זרעים. אז לטובת הקהילה תספרי על עצמך, ואז לטובת הציפות שלך תספר קצת על הקהילה, ואני אשמח שתספרי איפה אפשר לתפוס אותה. אוקיי. זה מעניין אותה. אוקיי, אז אפשר באמת למצוא אותי באינסטגרם, קרין קרו. יש כזה אפשרות לעשות כזה למטה כלום. כן, אנחנו נשים לי. או באינסטגרם או בפייסבוק קרין קרו בן דוד. יש לי קהילה בוואטסאפ שאני מעלה שם תוכן וערך הרבה המקום של ערך עצמי, אהבה עצמית, איך לתת צורך, איך לתת מענה לצרכים שלי באמת פנים. אז ככה אני אשים גם לינק. כן, וזה בעיקר לנשים שהן אמיצות, כי לפגוש את עצמנו זה מאוד מאתגר, זה כואב, זה לפגוש נקודות כואבות, אבל זה כל כך מדהים כשיש את זה במעטפת שהיא אוהבת והיא רכה, והיא חומלת, סליחה, ואני חושבת שמה שהאג'נדה שלי זה בגובה העיניים. גם לפני כן שאלת אותי כמה את מוכנה לחשוף, אמרתי לך הכל, כאילו אני ממש בסדר עם לחשוף, כי חשוב לי להגיד, אני לא מושלמת, זה לא שעכשיו אין לי אתגרים בחיים, לא, יש לי מלא אתגרים, אני כל הזמן מקבלת ככה, אוקיי. אני חווה אתגרים, כולנו חווים אתגרים וכל אחד יש את הקשיים שלו, אבל זה בגובה העיניים, כאילו אני פה איתך, אני למדתי משהו קטן שעזר לי, בוא לי לעזור לך, וזה בעיקר מה שאני מאמינה בו. כן, זה מהמם, מטפלים בגובה העיניים. כן, ואני אספר באמת שקודם כל אני יכולה תודה, נאמר כבר אליי, לא אפשר גם להגיד מה היה לי ממש כיף, ואני גם כל כך אוהבת את השיחות האלה ואת הערך שהן באמת נותנות. אנחנו בעצם מכירות מתוך זה שאנחנו מצליחות מאוד תקופה בבטן, ואני אשתף את מי שרוצה גם להצטרף לקהילה, שזאת קהילה של נשים שהוקמה עבור שיתוף של ידע ויצירה של תכנים בנושאי בריאות והתפתחות, קוראים לה אישה בריאה אישה מורית. בפייסבוק. והיא נמצאת בפייסבוק, נכון, ואנחנו נשים עליה לינק לכל מי שרוצה להצטרף. יש תכנים מגניבים ויש סדנאות וקורסים ולייבים, וזה שיתופי פעולה של המון המון נשים שאישה עכשיו יושבת תורה והייתה רוצה לייצר תוכן בתוך פלטפורמה. אז תדעי שאת מוזמנת, ואולי קרין תעשה עוד תכנים אצלנו, אז כדאי לכם לעבור. וזהו, אז זה היה להיום, ואנחנו נגיד גם תודה לכל מה שהייתה איתנו. כן.
ואכן כן ימים שלי בכל זאת, לא רק אתגרים בחיים. תודה. תודה רבה לכולם. Yes. שלום. בול בזמן. כן, אני כאילו, אני קצת